הממשלה הזאת עסוקה ברטוריקה ולא מספקת ביטחון. מדברים, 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 והרצח והמחבלים ממשיכים להשתולל ברחובותינו. ויש חוסר ביטחון מוחלט. כך מרגישים אזרחי מדינת ישראל. מדינה פלסטינית לא הייתה פה מעולם ולא תהיה פה לעולם. משמעותה מוות בשכנותינו, ואנחנו לא ניתן שיהיה מוות. מדינה פלסטינית איננה פתרון, היא העמקת הבעיה. המפתח הזה לפתרון, אדוני סגן שר הביטחון, הוא מפתח מאוד פשוט. אני לא צריך ללמד אותך גמרא. בפרק א' בבבא מציע אנחנו מדברים על שניים שאוחזים בטלית. זה אומר כולה שלי וזה אומר כולה שלי. הפתרון של הגמרא יחלוקו. ואת הארץ הזו צריך לחלק לשתי מדינות שתחיינה אחת בצד השנייה. וזה המפתח לפתרון, כי אין מפתח אחר. אם כבר אני מדבר על המסורת היהודית, אז הלל הזקן אומר שכל התורה כולה על רגל אחת זה מה ששנוא עליך אל תעשה לחברך. מה שאנחנו, היהודים בישראל, מבקשים לעצמנו, אנחנו צריכים לתת לערבים הפלסטינים. היהודים הישראלים רוצים עצמאות וצדק, את אותו דבר בדיוק צריך לתת לעם השני. אני מופתע שעולים וחוזרים הצעות מדיניות. תפסיקו לדבר כאילו יש פה איזו אפשרות, איזה ניסיון, איזה דרך למצוא ולהגיע לשלום עם הרשות הפלסטינאית. צריך להביט באמת בעיניים נכוחות ולהבין, אין שום סיכוי בעולם להגיע עם הרשות הפלסטינאית לשלום. אין. חבר הכנסת היקר דב חנין, הגמרא שמדברת על שניים אוחזים בטלית, היא מדברת על שניים שמעמדם שווה. הגיע הזמן, תגיע למסקנה ברורה, פשוטה. אין פה שניים במעמד שווה. מעולם לא היה עם פלסטיני.